אני מתן. אני בר. ואנחנו הולכים ללמד אתכם כמה טיפים מנצחים על איך להיות צרכנים וחסכנים בזמן הקורונה. אז שבו, תהנו, תקשיבו, בלי טלפונים, ויאללה, בואו נצא לדרך. אז הטיפ הראשון שלנו בשבילכם זה להיות דיירים נבונים. כשאנחנו גרים בבית, הוא עולה לנו הרבה כסף, ואני לא מדבר על השכירות. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לחסוך בו זה החשמל. אנחנו לא משאירים את הדוד דולה כשאנחנו יוצאים. המזגן מקסימום 25 מעלות, ואנחנו לא משאירים אותו בחוץ כדי שכשנחזור יהיה נעים, למה זה הרבה כסף, אמא. הדבר הבא שאנחנו רוצים לחסוך בו זה במים. אנחנו לא מפעילים מכונת כביסה כשרק חצי מלאה. אנחנו לא משאירים את הברז זורם כשאנחנו מתגלחים, כי זה יוצא בסופו של דבר הרבה מאוד מים. וככה, עם כמה חסכונות פשוטים מאוד, אנחנו יכולים בעצם לצמצם את ההוצאות שלנו ולהיות דיירים נבונים עם יותר בבנק. דבר חשוב נוסף הוא לבדוק הכנסות מול הוצאות. אז אני מכניס X כסף בחודש, כמה אני מוציא? אני מוציא על שכירות, חשמל, מים, טלפון, קניות. אני אוהב לשים בצד כל חודש, נגיד 1,000 שקל לקניות, לי ולבת זוג שלי. ואז ככה יודעים שיש לנו בדיוק 1,000 כל חודש. ככה לא מבזבזים, לא חורגים יותר מדי, ואם כן חורגים, יודעים כמה ולמה. עוד טיפ חשוב הוא לבדוק מחירים. כן, יש אפליקציה מעולה בשם פרייסס, ומשם נכנס כל שבוע לבדוק מחירים, מבצעים, כי וואלה, זה חוסך לי הרבה מאוד כסף. דבר אחד מאוד חשוב הוא להכיר את הסביבה שלכם. אני למשל גר ברמת גן, וברחוב שלי יש המון סוברים והמון ירקניות, אז הדבר שאני תמיד עושה בדרך כלל זה כל שבוע יורד למטה, לבדוק את המבצעים, את המחירים, וככה אני חוסך. אז באמת, בואו נראה למטה ונראה מה יש ברחוב. כמו שאתם רואים, אני הולך בסופר ובודק את המחירים של ירקות מול המחירים של ירקות בשוק, ובודק מה הכי זול לי, ובסופר עצמו בודק איזה מבצעים מכתבים לי. משווה בין המחירים של הפסטות, האורז, ומה לא. אז הטיפ הבא שלנו זה לתחמן את המערכת. תחפשו מועדון צרכני, תחפשו את הקופונים בעיתון, בטח יש משהו שאתם צריכים. מעבר לזה, אנחנו סטודנטים. תבדקו אם אפשר להוציא איזה מלגה מהאוניברסיטה, לא מגיע לנו? מעבר לזה, תבדקו מול העירייה, אולי יש לכם הנחה בארנונה, אולי יש לכם הנחה במים. תודה רבה שצפיתם בנו. אנחנו מאוד מקווים שנהנתם ושהטיפים שלנו עזרו לכם. אז כן, תודה רבה שצפיתם שוב, ותעשו לייק, סאבסקרייב, תעשו שואל לחברים שלכם, לכל הסטודנטים שאתם מכירים, כי וואלה, טיפים שעוזרים לא רק לי ולבר, אלא כולם, בסופו של יום. תודה רבה!